אז זה הלילה השני כאן במלון דומו בפראג. אחלה מלון, חדרים זוגיים. ברוב האנשים שמתאכסנים מתוך כל הכמות הגדולה של הסמינר שהגיע לכאן, אני הגעתי בסמינר הזה, כולם כבר מסודרים בזוגות מלפני שהם הגיעו לפה. לי לא היה בן זוג, ציוותו אותי יחד עם שותף חמוד מאוד. לא הכרנו, כשנכנסנו לחדר הכרנו, ובזה זה נגמר. אנחנו נמצאים כאן בעיקר בלילות, קמים בבוקר, שוטפים פנים ויורדים למטה, אוכלים ארוחת בוקר ועולים לאוטובוס, מגיעים לסיורים השונים ולקניות ולאוכל, ולכל היום אנחנו בחוץ עד לשעות הערב, כך שהחדר הוא סבבה לשינה ולהתארגן, ולא יותר מזה, אין כאן יותר מזה שהייה בחדר הזה. חדר סטנדרטי, 2 מיטות, טלוויזיה שאין בה שימוש, שפה צ'כית, מה לי ולדברים האלה, ומקלחת, אחלה מקלחת, שירותים, זהו, מה שצריך. בחדר טוב, כמו שצריך. אין לנו יותר מדי שימוש, כמו שאמרתי, בחדר. מחר יהיה היום השלישי, היום היינו בדרזן, שזה בגרמניה, נסענו משהו כמו 2 מפראג, והגענו, יש את זה בסרט הזה, אין יותר מדי מה לפרט, אתם כבר תראו. ומחר אנחנו בעיר העתיקה של פראג, כמה שנסתובב, נראה דברים מעניינים, ייקחו אותנו לטייל, ואחר כך מרכזי קניות, אוכל, עניינים, ובערב תהיה לנו מסיבה במועדון. היום הראשון היה גם סיור בעוד חלק עתיק של פראג, ראינו את השעון האסטרונומי, ראינו הרבה מאוד דברים, ואכלנו ושתינו, והכל כיף כאן בפראג. זה הכל. ביום האחרון אנחנו נטייל שוב בעוד איזשהו אזור של העיר, אבל הטיסה בסביבות 5 אחר הצהריים, אז אנחנו בטח נצטרך להיות שם בסביבות 2, עד 2 יהיה לנו קצת זמן שוב לקנות, לאכול, לראות דברים, והרבה מאוד מכל מה שקרה מופיע בסרט הזה כמובן. המון שלג היום בבוקר קיבל אותנו במאור פנים, כל הסביבה הייתה מושלגת, ועשינו צילומים עם העצים והשלכת וכל הדברים האלה, הקלישאות הרגילות היפות. אנחנו הפכנו להיות חלק מהקלישאה, זה היה חמוד ויפה, ויש הרבה שלג, זכינו בלראות שלג. אני אישית לא הייתי אף פעם בשלג שירד עליי, וזה מה שקרה בטיול הזה, וזה אחד מהנקודות הכי חזקות כאן, שהרבה מאוד שלג אני חווה, כולל בטיול שאתם תראו, או ראיתם, נראה איפה אני מקם את החלק הזה של הסרט, אבל הרבה שלג, הרבה עצים בשלכת. סוף נובמבר של פראג זה תקופה מאוד יפה, מיוחדת, קרה, לא יותר מדי קר, הבאתי לכאן בגדים טרמיים ולא נגעתי בהם אפילו. כי בכללי זה קר, אבל מאוד נסבל. כובע צמר וגרבי צמר מכסים את כל הסיפור, מעיל, מכסיים ארוכים, הכל בסדר. זהו. עוד מעט אני אלך לשתות משהו, כנראה אנחנו נצא החוצה, נלך, נשתה בירה, משהו כזה. מחר יום חדש, מחר צילומים חדשים. לילה טוב. שלג, אנחנו במצודת קהל, והשלג מסביב, הדבר הכי יפה בעולם. לא כל כך קר, אבל במידה סבירה, מה שנקרא. זה הכובע של הבוס. יש הרבה אנשים היום, באים לפה, לא אכפת להם מהשלג. אנשים מבסוטים, הולכים פה ברחוב, מתקרבים לכיוון המצודה. זה תוכנית יותר מדי מהקבוצה שלי. כיף אבל. טוב, פה אני רואה שילדים החליטו להשתולל ולזרוק שלג אחד על השני. אותנו זה לא מעניין הסיפור הזה. אנחנו נכנסנו לתוך מצודת קהל. יש כאן מבנים מאוד מאוד יפים ומרשימים ביותר. שלג יורד מסביב. קר אמנם, אבל בסדר. יש כאן סגנון בנייה מטורף, מאוד מאוד יפה. הנה המגדלים. אפשר לראות את המגדל ברקע. אני אסובב את המצלמה. כדי עכשיו על הגשר בכניסה למצודה העצומה הזאת, מאוד מאוד גדולה, בנויה מאוד מאוד יפה.
יש פה הרבה מאוד אנשים היום שבאו לבקר במקום. לא נרתעים מהשלג ומהקור. איפה המדריכה שלנו? יש מה? חילופים. יש כאן חילופי משמרת. אני עכשיו... נסובב את המצלמה, חשוב. נוכל לראות את זה. כאן רואים את החילוף של המשמרות של החיילים ששומרים בכניסה לארמון. זה נראה מיוחד. הם עוצרים בכניסה אלינו עם הנשקים, מראה מרחיב ויפה. אני מתאר לעצמי שקר להם, אבל הם לא יגידו את זה, כי אז הם יענישו אותם אם יגידו שקר להם. פשוט יפה. טקס מתואם, מאוד, מאוד יפה. שומר אחד נכנס, שומר אחד יוצא. השיניים שלי תכף נופלות ברוב שקר לי. עושה להם זום. והנה אני בכניסה לארמון, מצלם את השומר שעומד פה בשלג, קר לו מאוד כנראה. אוקיי. זה השומר השני. הנה, קראו לנו בדיוק לאוטובוס 6. זה היה מחזה מרהיב שתועד לנצח. טוב, נכנסנו פה למעבר, קצת חשוך. אני מתאר לעצמי שכן מצליחים לראות אותי באיזושהי דרך. כל אחד והמקל שלו. כן, אז אנחנו ממש בתוך החצר הפנימית של מצודת קרל, והכל ממש יפה. הארכיטקטורה ברמה מאוד מאוד יפה וגבוהה. יש לנו כאן בכיכר את המזרקה, את כל החלונות והכניסה. פשוט חצר יפהפייה. האמת שאני באמצע... take this. כן, אני הרמתי את המטריה ונתתי אותם לתיירת, אבל העניין הוא שהסתרתי את המצלמה שלה באמצעות המטריה שהחזרתי לה, וככה עשיתי פדיחה פעמיים. בסדר, שיהיה. אני מעדיף להיכנס כרגע לכמה דקות מתחת לגג, כי אין לי כבר כוח לשלג הזה, יורד על הפרצוף שלי וגומר אותי. אני מסתכל מתוך הגג כרגע, אל החצר. המון אנשים יש היום פה. כמו שאמרתי, השלג זה לא משהו שיגרום להם להיות מורתעים. הם מגיעים בהמוניהם. לא רק אנחנו, יש פה עוד אנשים מעוד מקומות בעולם שהגיעו.
ושם יש אפילו צוות טלוויזיה, שכנראה מצלם איזה כתבה. הנה. אנחנו נכנסים עכשיו בתוך מעבר שבין החצרות, זה מקורה בגג כאן מעלינו, ותכף אני סובב את המצלמה, אפשר יהיה לראות את הקיר, את אחד הדברים היפים. הנה בבקשה. אפשר להתקדם ויהיה נחמד, או לאפשר להתקדם. כן, בואו. אני כל הזמן מנסה לא לאבד את המדריכה שלנו שהולכת עם כל הקבוצה כמובן. האצבעות שלי כבר קפואות לגמרי. נכניס אותם לתוך הכיס. מה זה אומר? במקום שבו היה מקום... הגענו פה לאיזה תצפית מאוד מיוחדת, שאגב אפשר לראות מאחוריי ברקע. יש שם איזו גבעה ויש עליה מגדל שדומה למגדל אייפל. ואני אשים את המצלמה בצורה הפוכה. אנחנו נמצאים בחצר של הארמון, בכיכר מסריק, ויש לנו תצפית על כלפי מטה, תכף נתקרב אליה ונוכל לראות אותה. זה כזו חומה שאפשר לראות ממנה את התצפית של המבנים שנמצאים למטה. יורד שלג כל הזמן, לא מפסיק לרדת מאז שיצאנו ועד עכשיו. קצת מראה מרהיב של כל העיר שנמצאת למטה. שם למעלה יש מגדל שקצת מזכיר את מגדל אייפל שמתחבא בתוך עצים או משהו. מאוד מאוד יפה כל מה שרואים. יש חצי ראות. אם לא היה את הערפל בסוף אפשר לראות עוד יותר מרחוק. אבל גם מה שרואים כאן זה מאוד יפה, כל הבתים הישנים האלה עם הגגות בצבע אדום. מראה מאוד מאוד יפה. עכשיו אנחנו על הגשר בדרך לרובע היהודי, זה נקרא רחוב פריז. גשר ענק שעובר מעל נהר, וזאת הדרך לכיוון הרובע היהודי. אנחנו הולכים. אולי כדאי שאני אפתח את המטריה כי זה כבר נהיה בלתי נסבל. גם את האצבעות אני בקושי מרגיש. קר, נורא. אנחנו הולכים להסתובב. אשתדל לתפוס את המדריכה שנהיה באזור שלה. תכף הרוח תהפוך לי את המטריה. אם עד עכשיו היה סבבה ולא הייתה רוח, אז עכשיו הרוח תהפוך לי את המטריה ותעשה פה בלגן אחד גדול. לא, אני כאן הולך וחושבים שאני מדבר עם עצמי. רגע, אני רוצה לראות. לא, יש אנשים שנעצרו בצד השני. נעצרו? הייתה באמת משטרה. קרה משהו... אור אדום, לא קרה. לא, חשבתי שמשטרה עצרה אותם. טוב, אז עשינו עצירה קטנה, אבל תכף ממשיכים לכיוון הרובע היהודי. שם אנחנו נסתובב קצת, נראה את הדברים המעניינים כנראה. ואחר כך למרכז קניות פלדיום. כמה ימים האלה בפראג עמוסי מרכזי קניות, שזה חלק חשוב מאוד מלהיות בחו"ל. האמת שזה חשוב, לא חשוב מאוד, חשוב אבל. אפשר בינתיים לראות כאן את הרחוב שחצינו. זה הגשר, כל המכוניות מגיעות מכיוון הגשר, רחוב פריז זה נקרא. וכל זה מוביל
כמו שאמרתי, לכיוון הרובע היהודי. כאן יש מסלול של חשמליות לצידו של כביש. הכל משתלב ביחד, והשלג זה אחד הדברים הכי יפים שראיתי פה בפראג בימים האחרונים. המון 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 שלג יורד, פתיתים דקים וקטנים כאלה ויפים. מאוד מאוד יפה ומהמם. ממשיכים ללכת. כמעט אנשים נתקלים בי פה תוך כדי הליכה. אני כזה קטן שלא שמים לב. אפשר לראות את כל הבניינים היפים כאן, תוך כדי שאנחנו הולכים. בכלל כל הארכיטקטורה של פראג מהממת, מאוד יפה. יותר מדי חלונות לטעמי, אבל בסדר. אם הם מבסוטים מזה שיהיה ככה. כזה רומנטי ויפה, כל הדבר הזה, השלג הזה והעצים ברקע של הבתים הישנים, פשוט יפה יפה. חנות אופנה. אז רגע, אנחנו בשביל ללכת לפלדיום, אנחנו צריכים לחזור אחורה, נכון? זה בהמשך שלנו. סבבה. אפילו לפסל הזה קר, כי לא הלבישו לו מעיל, מאוד סובל בגשם, בשלג. אנחנו, זה הפוך, יפה. נכנסנו לתוך הרובע היהודי בפראג, מאוד מאוד מעניין. יש כאן ממש כניסה צדדית, ואנחנו נכנסים לתוך הבניינים המקוריים של הרובע. רואים, אני מחפש רק את המדריכה שלנו פה. הנה היא פה. אז יש כאן באמת בניינים ישנים. שכונה מאוד מאוד יפה ומעניינת. אפשר לראות שם ברקע. אנחנו נמצאים בליבו של הרובע, מגן דוד, בתי כנסת, עברית, כל הסיפור הזה. בית הכנסת שעברנו על ידו שאנשים יצאו מלמטה, קודם כל זה מוזיאון. חלק מהמוזיאון היהודי וכל האזור הזה, זה חלק מהמוזיאון היהודי נקרא חורה. אני אתן למדריכה להגיד את הדברים שהיא יודעת. היה בקומה השנייה. זה שונה לראות בתי הכנסת, שחדרי התפילה היו בקומה. אפשר לראות בקצה של הרחוב שאני עומד מולו, איזשהו בית באמת ישן ברמות מטורפות, כי שאר הבתים כאן משופצים, נראים יחסית חדשים, אבל שם בסוף הרחוב הוא נראה ממש עתיק. וכאן ממול אפשר לראות את בית הכנסת, את הצד האחורי שלו, מה שלא ראינו מהרחוב שעמדנו. זה הבית כנסת.
ממש... מה שהיה אז השתמר, יכול להיות שחלק גם שיחזרו אולי. רואים מה יש פה מאחורי. בנות שרצו מהר"ל. בנות שרצו מהר"ל. אז זה הרובע היהודי, יש כאן חנויות, כל מיני דוכנים כאלה של מזכרות. בהמשך אפשר לראות את המבנה העתיק עם הצבעות, כי זה בית הקברות למעלה, אפשר לראות אותו. אני ארים טיפה את המצלמה, אפשר יהיה... אפשר לראות את בית קברות, את המצבות של הבית קברות. הגדר הזאת, זה המצבות של בית הקברות היהודי של הרובע, ברובע היהודי. אפשר גם להגיע לבית הקברות היהודי. פה יש חנויות מזכרות, כמו שאמרתי מקודם, מלא חנויות של מזכרות. לא כל כך זולות במיוחד. עכשיו אנחנו הולכים לראות את השעון בעברית של הרובע היהודי. הרבה מזכרות. בואו מפה, תסתכלו מפה. אפשר לראות, נעשה זום, אפשר לראות את השעון. חוגים בעברית. כאן אפשר לראות את השעון, שיש לו את האותיות בעברית במקום המספרים א', ב', ג', ד', ה', ו' וכו'. זה השעון שנמצא כאן ברובע היהודי בפראג, שעון עם אותיות עבריות. לידו, במגדל הטיפה תורה, יש שעון רגיל, ובראש שלו למעלה יש מגן דוד, ובתוך המגן דוד יש את הכובע, הכובע שסימל את היהודים. היה להם כובע מיוחד כדי שאנשים יבחינו בהם שדים. כאן זה הרחוב מעבוד מלמעלה. שלג יורד עליי, על הבגדים, על הראש, על הכובע, בכל מקום יורד שלג, לא מפסיק. אני ראיתי פה כובעים, ראיתי פה כל מיני פריטים של יודאיקות שמוכרים. אנחנו מתקדמים פנימה לתוך הרובע, מצד אחר שלו. יש הרבה בתי כנסת ברובע היהודי הזה בפראג. יש לנו כאן שלט בעברית, קהילה יהודית פראג. תכף בהמשך. תכף שנתקדם טיפה. שלג פשוט מהמם, אפשר לראות איך הוא יורד מלמעלה בפתיתים, קטנטנים ויפהפיים כאלה. אני מאוד אוהב. עכשיו גם טיפה קצת פחות קר ממה שהיה לנו מקודם בארמון שהיינו. כנראה בגלל שיש הבדל בגבהים של האזורים. כשיש שלג, יש שקט. פה שיבואו עוד אנשים.
אני אחר כך אשים גוגל מאפ ויכוון אותי לכיוון הקניון פלדיום. עדיף שלא להתחיל לסמוך על חיפושים עבריים בשלג. זה לא נעים ולא כיף. סוחרים פה מתרגשים שאנחנו באים, ואז הם מתאכזבים שאנחנו ממשיכים, שנקרא, לא הייתה עסקה, לא בוצעה עסקה. בואו, מהצד השני תיזהרו, אבל בואו לצד השני, אנחנו נראה בו. אנחנו תכף עוברים לצד שני של הכביש, כדי שנוכל לראות את בית הכנסת המדהים הזה מהצד שלו. זה גם חלק מהמוזיאון היהודי, ומי שירצה אחר כך לחזור ולהיכנס... זה בית כנסת מדהים, יש למעלה את ספרי תורה. תנו לאנשים לעבור, 77,000 שמות של נספי יהדות צ'כוסלובקיה. יש פה דרך אגב באזור מסעדות כשרות, לא מעט. יפה ומרגש, מאוד יפה ומאוד מרגש. יהדות מאוד מאוד משפיעה ורצינית, יהדות פראג, בתי כנסת, מקומות ששרדו. והמטריה שלי פגעה בקיר וחשבתי שמשהו עומד ליפול עליי, אבל לא נפל כלום. בסדר, אבל אם כבר באת לפה ונו... אני נניח שאני רוצה לאכול פה באיזה מסעדה אוכל טוב, שאלה, לא יודע איפה. אני לא יודעת איפה. אנחנו אמרתי לך איפה שיש אנשים, עושים קצת המלצות בגוגל. המלצות בגוגל זה הכי רע. לא תמיד. אנחנו נחזור דרך כאן, נכון? בסדר. יש לו קיוטוש טוב נראה לי. ימינה. כל החנויות דרך אגב עם העלים היהודים, חנויות של תנאבי, זה חיכיתי. הכל פה מקסים, הכל פה יפה, יש פה חנויות יפהפיות, גם כל הצבעים האלה של חג המולד, הקישוטים האלה על ה... הנה, פה יש לנו דוכן של קיורטוש. כואבות לידיים מלהחזיק את המצלמה, קר לי, יורד שלג. לא מפסיק השלג, לא מפסיק. יש פה ריחות מדהימים. אנחנו בחזרה, אני אעצור פה באיזה מקום עם ריח טוב, אני אוכל פה. פה יש אקסצ'יינג' אבל אין לי מה לעשות עם אקסצ'יינג'. כאן. הנה, פה יש מסעדה שנראה טוב. וואלה, יפה. נראה לי שאני אבדוק פה. הנה עוד רסטורנט. רסטורנט. של אוכל מקומי. זה מרק. כן, כן, הנה, בתוך הלחם. איפה דפנה?
כן. הם נעלמו ונשארנו את פסח. עשיתם החלפת משמרת? בואו אני אראה לכם. איזה בושות. הגעתם עד לפה, בואו איתי עד הפסל השני ונחזור. בואו. אז אנחנו עולים על גשר קרל, כאן כמו שנאמר, זה גשר שנמשך על פני 0.5 קילומטר, אנחנו נעשה חלק קטן ממנו, גשר שמלא פסלים לכל האורך שלו. אפשר לראות ממנו תצפית מדהימה של כל הבתים עם הגגות האדומים, כמו שראינו מקודם, מנקודה אחרת של תצפית. ואחרי הגשר אני אלך לעשות קצת סיבוב קניות בחנויות שמסביב כאן, מזכרות למיניהם. חוזר לכיכר, משם נראה לי... תדבר איתי, כי אני כבר הייתי בכיכר. טוב, זה הגשר, כמובן גשר שהוא עומד מעל נהר. נהר, הנה, הסירות והנהר עצמו. איפה המדריכה שלנו? הנה היא פה. יש פסלים. יש פסלים לאורכו של הגשר. מה, יש שם עוד שלט של זה, שעשוי מהחומר הזה, נו. זה גרפיטו. לא, איך קוראים לזה? מה שעושים את הכוסות ממנו. מה שראינו את מסע ה... לא, זה לא פורצלן. זה לא פורצלן. אוקיי. המראות מעל הגשר הזה מפהפיים. אפשר לראות כאן ברקע את כל הבתים מסביב עם הגגות האדומים. זה גשר מאוד ארוך, אנחנו לא נלך לאורכו. משהו כמו חצי ממנו, ונחזור. יורד שלג, זה מאוד מאוד קשוח כל ההליכה הזו פה. יש לנו כאן פסל של ישו, וכתוב כאן אדוני צבאות קדש. מה עושה פה פסל של ישו? וואו. מה כתוב בעברית? ממש נראה מיוחד ומדהים. קדוש, קדוש, אדוני צבאות. ברקע מאחוריי הפסל של ישו, שכתוב עליו קדוש, קדוש, קדוש. הנה המים של הנהר, ולדעתי אם מישהו קופץ לנהר בכזה קור, הופך לו קוביית קרח באותו רגע. קוביית קרח צפה. עבר פה איזה יהודי, ואתם יודעים שיש מנהג לירוק על ישו, נכון? יש מנהג, והוא ירק, ותפסו אותו. העונש שלו היה לממן את הכתובת הזאת בזהב, קדוש, קדוש, אדוני צבאות. עכשיו, יש פה ים של סימבוליקה, ואני לא אכנס לזה כיכר, אבל זה הסיפור באמצע פראג, קדוש, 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 אדוני צבאות. אז גם את הקיוטו שחיפשתי ומצאתי מקום חמוד מאוד. יש לנו כאן, אני אהפוך תכף אני אהפוך את המצלמה, ואפשר לראות את כל המכונות. Thank you very much. זה הקיוטו שאני קניתי כאן בחנות. זאת מקסימה מאוד מאוד מאוד. אתם יכולים לראות? אוקיי, ככה זה נראה. כל הקיוטו שמסתובב על הגחלים, כמו שמאוד מאוד יפה. ופה יש לנו את כל הרטבים, שוקולד וכל מיני דברים מתוקים. חנות מקסימה. אני מסתובב עכשיו במחקר, נראה לי שזה לא צילם מקודם, אז אני מצלם את זה שוב, מספר עד כמה שזה טעים. הקיוטו שזה, שקניתי כאן בחנות, הוא ממולא בשוקולד. לקחתי את הקלאסי,
הוא הציע לי לשים בפנים גלידה, אבל כן, בואו, יורד שלג ולאכול קיוטו של גלידה, זה יהפוך אותי ללפיד של קרח. אז אני מעדיף לאכול את זה ככה. מתוק, מנחם, ושווה את 100 קרונות ששילמתי עבור המוצר הנהדר הזה. כל מילה שאני אוסיף, רק תקלקל. אתה מדבר פה. פשוט נהדר. אתם באים לפראג, תאכלו קיוטוש. לא משנה באיזה שלב, לפחות פעם אחת. נמצאתי פה דוכן של תפוחי אדמה מטוגנים בתוך שיפוד. אני הולך לקחת אחד לנסות. עכשיו בקטע של לבדוק מאכלים, נראה לי טוב, טעים, מיוחד. אני אקח ותכף אצלם. קניתי גם את התפוח אדמה מטוגן הזה, וצריך לתפוס איזה פינה להסתתר. טעים? חמוד. לא שמה לי מיונז, אני אבקש ממנה שתשים לי מיונז, שזה לא יהיה יותר מדי תפל, אבל זה לא רע בכלל דווקא. הם לוקחים תפוח אדמה, פורסים אותו בעיגולים, ומתגנים אותו בשמן עמוק. טעים. טעים נחמד. צריך לדגום היום ומחר עוד מה שנשאר שעוד לא דגמתי. אני הולך לשים מיונז, לא מספיק לי ככה. אז אני רואה כאן ברקע, קצת אני מתקרב כעת לשוק חג המולד, שנמצא ממש בפיאצה של הכנסייה המדהימה הזאת, שאתם רואים כאן בצילום. השוק אמור להיפתח באופן רשמי בעוד 3 ימים, אז כנראה שעכשיו פתוח חלקית, שוק מאוד צבעוני, שנפתח לכבוד חג המולד. מאות אנשים, אלפי אנשים אפילו, מגיעים וקונים קישוטים שקשורים לחג המולד, המון צבעים, כל מיני דברים כוכבים וכדורים, כל מה שקשור לחג המולד בקיצור לעניין. שוק, זהו. אז ברחוק זה נראה כאילו שהוא פתוח, אבל הוא לא פתוח. הוא סתם עומד ומחכה עם כל הצבעים שלו, אבל הוא סגור. תכלס, כרגע הוא סגור, אז אין שוק. אז כרגע אני בדרך לפלדיום, שזה הקניון הגדול, ומעבר לזה שזה קניון וקונים וכל מיני דברים, הדבר הכי חשוב כרגע זה להיות במקום סגור וחם. כי לדעתי אני כבר כמה שעות נמצא בשלג, מאז שיצאנו בעד עכשיו רק שלג. לא פחות מזה, זה לא נרגע אפילו לרגע. אז הפלדיום בתור קניון הוא גם סגור, הוא גם מחומם, והוא ייתן לי את המענה, מה שאני באמת מחפש לי. שזה חום, בעיקר חום. של לשתות כוס קפה, אני אכלתי עכשיו קיוטוש, ואכלתי תפוח אדמה מטוגן, אז הגיע הזמן. בדיוק עברתי עכשיו ליד איזשהו מכון ספא תאילנדי כזה, עם ריחות ופסלים. כולם שם חוגגים את החיים שלהם. ואני לא אלך להוריד עכשיו בגדים לעשות מסאז' בכזה קור. לא מתאים לי. גם אם לא יקר לא הייתי עושה, בלי שום קשר, אבל... פה חלון ראווה מקסים עם מקרונים, ולקח לי קצת זמן להיזכר איך קוראים לדבר הטעים הזה. וההליכה שלי בדרך לפלדיום, תוך כדי אפשר לראות כל מיני דברים מעניינים בדרך, יפים בדרך, שהשלג מלווה אותנו בלי הפסקה. מצד אחד זה אחלה דבר בעולם, מצד שני באיזשהו שלב אתה קצת קשה לך ללכת בשלג בלי הפסקה, קר נורא. זה בסדר, זה יכול להיות גם, לפעמים גם יש קצת אי נוחות בהליכה. יש לי בערך עוד 10 דקות הליכה
לכיוון הפלדיום, אז אני אסיק לצלם ונתראה איפשהו בהמשך. פה יש איזשהו שוק מהמם בדרך לפלדיום, שזה ממש עוד דקה וחצי ממני, מסתכל, קצת מפריע כל השלג הזה בשביל להמם אותי יותר מדי, אז אני אשאר המום לכמה דקות ואני אברח מפה. זה שוק של דברים שקשורים לתיירות של פראג, הרבה צמר, הרבה צעיפים, בובות, לא יותר. זה המסדרון של המלון, ארוך, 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 ארוך. וההליכה בו עד המעלית, זה 100 מטר, חתיכת גודל הדבר הזה. זה הבוקר האחרון שלנו כאן, אנחנו הולכים לאכול ארוחת בוקר בחדר אוכל, אחרי זה עולים לאוטובוס, נוסעים למרכז קניות, ומשם זה שדה התעופה. יופי של חופשה, יופי של טיול. טוב, זאת ישורת קצת לפני האחרונה, אנחנו בקניון האחרון לנסיעה הזאת, ובזבזנו כל מה שנשאר, ועוד מעט יבואו אוטובוסים, ייקחו אותנו לשדה, ומשם אנחנו ב5 אמורים להמריא, ובגדול זאת פראג. חייש אולי? לא. וואי, איך אני שונאת שלוקחים לי את המצב. זה הקניון. אין אף אחד. זה מדובר פה בקומפלקס שלדעתי כל כפר סבא יכולה להיכנס לתוכו ועוד יישאר מקום. רק הסופר עצמו כמו שכונה בכפר סבא, או בתל אביב או ברמת גן או whatever. קיצור ולעניין, עוד שנייה נגמר המסע המדהים הזה, וכרגע אנחנו מחכים עייפים אך מרוצים בכניסה לקניון.